שנת תש"י, 1950 למניינם. מגפה חריפה של פוליו שיתוק ילדים פשטה בארץ. כמו בכל המגפות שהפכו לבנות בית בימים ההם במקדש מלך, הפיל השיתוק הזה חללים. עד כי דומה היה כי אין בית אשר אין בו פגוע של שיתוק ילדים. מי שלקה בשיתוק נלקח בבהילות לבית חולים. הרפואה הפרימיטיבית בירושלים של הימים ההם לא הייתה מצוידת בידע של ממש כיצד להתמודד ולטפל במחלה שהותירה את מרבית הילדים פגועים לכל ימי חייהם. הסיוע היחיד שרשויות הבריאות יכלו להושיט היה להכניס את הילדים לבידוד מוחלט. היה זה בידוד שהיה לו התחלה, אבל לא בהכרח סוף. בהיעדר תרופות היה עלול הבידוד הזה להתמשך שנים. גם בביתו של רבי שמואל שפירא פגעה המחלה המרה. ביתו הפעוטה אסתר נפגעה גם היא בגיל 10 חודשים והושפזה למשך זמן ארוך בבית החולים שערי צדק בבידוד מוחלט כנהוג. הרופאים יתרו בהם כי היא לוקה במחלה בצורה מדבקת. בכל ימי שהותה בבידוד הותר לאחות אחת בלבד להיכנס לחדרה. רבי שמואל היה מרבה לבקרה, אבל לא הורשה להיכנס. היה ניצב אפור במשך שעות מול חלון חדרה, מציץ אליה מן החרקים. שעות ממושכות היה משקיף על פניה הקפואות המאובנות של ילדתו. יגונו העולה על גדותיו השתלב ביגוניו ואומללותה של הילדה. הוא העניק לתפילתו איכות נדירה של תפילה להעניק יעטוף. אותה תקופה העביר רבי שמואל חלק נכבד מעבודת התפילה וההתבודדות שלו למסדרונות הבידוד של שערי צדק. התפילה שלו בקעה רקיעים ושימשה מושא השראה למשפחות השבורות שסבבו אותו. היה ניצב במחלקה הרגישה והכאובה ביותר בבתי החולים בירושלים כעמוד בזלת מול אבות ואימהות שיקיריהן הלכו וגבעו לנגדם ועיניהם רואות וקלות. מאחר תקופת בידוד של חודשים ספורים בשערי צדק, שלרופאים היה ברור שמוצו כל הניסיונות והילדה אינה מראה כל סימני התאוששות, לא היה עוד מקום להחזיק אותה במוסד שהתיימר לרפא, וכיוון שסכנת ההדבקה חלפה, הוא עברה הילדה לאשפוז קבע במוסד אלין, ארגון לילדים נכים בקטמון. הפירוש של אשפוז באלין היה מצמרר. בעצם, במילים אחרות, אין עוד תקווה וארוחה לילדה, כל שנותר הוא לסעוד אותה במחלקה. בניין אלין שכן בימים ההם בחצר סמוכה לבית תפלות של עבודה זרה. חלק מסדר יומן של הנזירות, שמה בכנסייה, היה לסעוד את רוחם של הילדים המשותקים באלין. הנהלת המוסד העניקה לנזירות יד חופשית, והן סבבו בכל שעות היממה בין החולים הצעירים המאושפזים במוסד. המגע התחוף הזה בין הנזירות המטפלות למטופלים הקטנים היה כרוך מטבע הדברים בסכנה רוחנית חמורה. חלק מרכזי בעבודתן ואמונתן של הנזירות היה להושיט סעד נפשי ורוחני במרכאות לנפגעים האומללים, תוך כדי הכוונה הדרגתית לחיפוש סעד באמונות של אקום, אמונות עבודי כוכבים ומזלות. הפחד הנורא שבנוסף למחלת ביתו גם יתמעו הנזירות את נשמתה בעטפה למינות החריד את נפשו של רבי שמואל. אבל לא היה לאל ידו להושיע. הילדה גבעה לעיניו. מעבר לזה, המדינה שחששה מסיבות מסתוריות ומוזרות שהמחלה תדביק אחרים, לא התירה מגע חופשי עם החוסים הצעירים. הילדה הייתה כלואה אפוא פיזית ונפשית בעולם אכזרי נטול ישע. כיוון ששררה עדיין מעין אמונה שהשיתוק הזה מדבק, לא אפשרו שלטונות הרפואה להוציא את הילדה מתחומי המוסד, שהיה היחיד בירושלים שהיה ערוך לטפל בסוג הזה של משותקים. זה הגיע לכדי כך שההנהלה הציבה שמירה קפדנית בשערי המוסד, הן על הנכנסים והן על היוצאים. כיוון שכך, היה רבי שמואל מרבה מאוד לבקר את ילדתו. הרבה לדבר איתה בדיבורים של אמונה תמימה, היה מחדיר בלבבה הרך של ילדתו התמימה, אמונה תאורה, אהבת השם ויראתו, שיעמדו לה במקום המסוכן אליו נקלעה. גם שאר בני משפחתה שהתגוררו בסמוך לאלין, היו מרבים לבקר אותה ומחזקים את ליבה הרך ביסודות של אמונה. הנהלת המוסד הייתה בעלת נטיות אנטי-חרדיות מובהקות,
וזלזלה במופגן בכל דבר שבקדושה. אחד הקשיים הנוראים שחווה בימים האלו היה הבוז שהפגינה ההללה למקדשי שביעי. לא אחת נאלץ רבי שמואל להילחם בחירוף נפש ממש, רק כדי שלא יאלצו את הילדה שלו לחלל שבת. כאשר מלאו לאסתר הקטנה 8, לא ידעה עדיין ללכת, כי אם רק לזחול, ילדה בת 8 רק זוחלת. המוסד המשיך להחזיק אותה באווירה חילונית מחפירה, היא הייתה נתונה בצוות כפולה של אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי. מחד, עשו שם הנזירות שמות בתפלות ובעידוד הבנות לאמונתם. לצד זה, היה המוסד עצמו, שהיה מוסד חילוני לכל דבר, שרוי באווירה חילונית פורקת רסן. המצב הנורא הזה, בצירוף מחלתה המרה, זעזע עד דקה את שלוות נפשו של רבי שמואל. והוא לא חדל להשית עצות בנפשו כיצד להושיע את ביתו, ישועת הגוף וישועת הנפש. כך נמשך העניין 8 שנים תמימות של סבל בל יתואר. באחד מימי עשרת ימי תשובה, תשי"ח, לאחר שכל הדרכים, הפעולות והתפילות לא נעתרו, כשל כוח סבלה של הרבנית. ליבה נשבר, והיא החליטה לפנות לרופא הגדול, שרבי שמואל היה ממקורביו המובהקים, רבי שמעון בר יוחאי במירון. כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת דחק נוראה זו. רבי שמעון לא ישקוט בשמי שמיה נוכח צערה של ביתה. רבי שמואל כדרכו בקודש מראש השנה ועד אחרי יום הכיפורים, שעה באותם ימים במירון ולא ידע דבר על כוונת אשתו. חדורה בביטחון המוחלט ברופא הגדול ניסתה להידבר עם הנהלת המוסד, אבל התגלו מכשולים שנראו בלתי עבירים. אלין היה מוסד ממשלתי, לא הייתה כל אפשרות במצבה של הילדה להוציא אותה משם ללא אישור של ההנהלה, וההנהלה סירבה בתקיפות להוציא מטופלים בין כותליה. כיוון שכך, הפעילה עליהם לחץ רגשי כבד לשחרר את הילדה לשבת, להעניק לה את הזכות לעשות את השבת במחיצת משפחתה. היה מקום לחשוב שהאווירה משפחתית, חגיגית, אוהבת, תתמוך ברגשית. היא ניסתה לשכנע את ההנהלה שהטלטול לא יהיה גדול, כיוון שהילדה גרה בסמיכות מקום. לאחר דין ודברים ממושך והתחבטויות רבות, נענתה הנהלת המוסד והסכימה לשחרר את הילדה לשבת אחת. בתום השבת, ארזו את צרורותיהם, השאירו את ילדיהם הקטנים תחת פיקוחה של ביתם הגדולה, אודל, ואילו הרבנית ובנה, הילד אהרון, ארזו בציקלונם לחם ומים, נטלו את אסתר המשותקת, ועלו מרונה לחלות ולחנן על נפש ביתם. הנסיעה בתנאי התקופה ההיא ערכה יום שלם. תחילה עלו לקו 4, היוצא מקטמון לתחנת הרכבת בירושלים, בדרך בית לחם. עם הרכבת נסעו לחיפה, ומחיפה ערכה דרך 4 שעות עד לתחנה מרכזית בצפת. במשך כל שעות הנסיעה המפרכת, נאלצו לשאת את הילדה בת 8 על כפיים. בתום מסע תלאות, הגיעו אל ההר השמם מאדם, לציון הרשב"י. כששמע רבי שמואל כי זוגתו ובנה הביאו את ביתו אסתר למירון, התקשה להאמין למשמע אוזניו. לנחישות ואמונה כזו הוא לא ציפה. משהגיעו למערה, פרס רבי שמואל שמיכה במערה הסמוכה לציון, בעזרת אנשים, באוהל של התנה רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון, והשכיב עליה את ילדתו הפעוטה. רעייתו ישבה לצידה, ורבי שמואל פנה לעבודותיו, תפילותיו ולימודו. 3 ימים, לילה ויום, ערכה שהותם במקום. רבי שמואל היה נינוח כל אותם הימים. התהלך סמוך ובטוח בכוחו של רבי שמעון, יומם וליל היה שקוע בלימודו ותפילותיו. נותר עוד יום אחד בלבד עד תום המועד שהקציבה להם הנהלת המוסד. ובליבו של רבי שמואל לא חלף צל של היסוס או פקפוק על תבונת הרעיון לטלטל את הילדה למירון. ביום השלישי לשהותם בציון הקדוש, שעות ספורות לפני שתכננו לעזוב את הציון,
הבחינה לפתע הרבנית כי אסתר הקטנה נעלמה. כזכור, ידעה רק לזחול. כשנפנתה לחפש אחריה, ראתה את ביתה, שטרם למדה לעמוד על רגליה, זוחלת באיטיות לעבר קברו של רבי אלעזר. עיניה עקבו במתח עליון בצעדי ביתה. היא רואה את הפעוטה זוחלת ומתקרבת אל המעקה הסובב את ציון רבי אלעזר. אצבעותיה נוגעות בסורגים המקודשים. היא עקבה אחר כל צעד מצעדיה בדריכות עליונה. לפתע נפערו עיניה של הרבנית בתדמה. ידיה הזהירות של הילדה אחזו במעקה הסובב את ציון רבי אלעזר, ואת את כאילו הייתה מונעת ויונקת מכוח עליון תמיר, החלה הילדה מזדקפת ונעמדת על רגליה המשותקות, ולראשונה בשמונה שנותיה עלי אדמות החלה פוסעת. לפתע החלה להקיף את ציון רבי אלעזר מספר פעמים בכוחות עצמה. שעה ארוכה ניצבה ככה רבנית, מבולבלת, המומה, כאילו צפתה בחיזיון מעולם אחר. ביתה הקטנה, הבת שלה, שהרופאים כולם לא נתנו כל סיכוי להחלמתה. ביתה שבילתה את 8.5 שנותיה הצעירות בשבר כלי, כשבר כלי בהריסות ומיטות בתי החולים. פוסעת כיום בביתך כאחד האדם. כל חלומותיה באין ספור לילות נדודים מיוסרים קמו וניעורו לתחייה. היא רצה נסערת לעבר הילדה, צוחקת ובוכה חליפות. לאחר מכן רצה נסערת עד עומק נשמתה לעזרת הגברים, לפינתו הקבועה של רבי שמואל, בעלה. כשהגיע רבי שמואל וראה אף הוא את הילדה פוסעת בביתך ברחבי ההיכל, לא ניכרו על פניו אף סימני הפתעה. כאילו היה המעמד המפעים הזה המשך טבעי למאות הלילות בהן התמזגו ייסוריו בייסוריה בבית החולים, במוסד. הוא הרים את עיניו מספרו ואמר בפשטות, נו, פלא יש כאן, כוחה של רבי שמעון, וכי אפשר היה אחרת? עוד באותו יום קמו הרבנית ובנה אהרון ונסעו בחדווה עצומה לירושלים. זה היה יומו הגדול של רבי שמעון, יום החלמתה המופלאה של ביתו, יום הצלתה מזרועות הטומאה של המיסיון. מעבר לכך, סימן היום הזה נקודת מגע נוספת. עם קדושתו הנוראה של התנא האלוהי, למרות כל זה, לא הראה רבי שמואל סימני התפעלות. החלמתה השלמה של הילדה, הגילוי המוחשי של הכדאי ורבי שמעון, היו מהלך טבעי ומוכרח. רבי שמואל נשאר במירון כמנהגו בקודש עד אחרי יום כיפור. הרבנית חזרה למוסד בחשש גדול. שלושת הימים ששהו איתה במירון היו למעשה מעין חטיפה, והיה מקום לחשוש מתגובה חריפה של ההנהלה. כשהוחזרה הילדה למוסד, קיבל את פניה הפרופסור הראשי מר פלבסקי. כשראה אותה צועדת, ניצב הפרופסור וצרבת רופאיו המומים. חוקיה הבסיסיים ביותר של הרפואה התנפצו לעיניהם ברעש גדול. לא נמצא כל הסבר רפואי למה שהתחולל עם הילדה. ההתרגשות גדולה עפפה את המוסד, את כל באב ואת רופאיו. הצוות הרפואי כולו הגיע לחלות פני הילדה המבריאה. כשהמאורע צבר פרסום והגיע לאוזני מנהלו הראשי של אלין, זימן אליו את ההורים לשיחה. המנהל, פרופסור פלבסקי, ביקש לדעת לאיזה טיפול הם לקחו את הילדה. אבל כיוון שלפי ההסכם היה על הפעוטה להישאר בביתם, עמדה בתוקף על גרסתה שהילדה שהתה בביתם ולא הובאה לאף מטפל. לאחר הפצרות ממושכות של הסגל הרפואי, הודתה. אכן, היינו אצל רופא גדול. רופא גדול מאוד. היא סיפרה לצוות הרפואי המשתאה לאיזה פרופסור טלטלה את הילדה ומה הראה שם, בקליניקה המקודשת בהיכלו של רבי שמעון. הרופא פרופסור פלבסקי
רחוק בתכלית מתורה וקדושה, היה התקשה להאמין לסיפורם. שעה ארוכה התהלך נרעש ונרגש. שוחח עם מומחים, בדק אפשרויות ריפוי במרכזים רפואיים בארץ ובעולם. ומי שנוכח שלא קיים בטבל הסבר מדעי למהפך שהתחולל באסתר, הוא קרא לרבי שמואל שפירא. רבי שמואל שפירא הגיע, הרופא הרכין את ראשו בהתפעמות והכריז שלראשונה על כורחו הוא מאמין שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. באותה תקופה עצמה הייתה מאושפזת בעלין באותו מוסד גם ביתו של הרב החכם רבי יעקב מאיר שכטר, שלקתה אף היא בשיתוק ילדים. השמועה על החלמתה העל טבעית של אסתר שעשתה כנפיים התפרסמה והגיעה לאוזני מקורביו של רבי יעקב מאיר. היו שעלו אליו והציעו לו שיעשה גם הוא עם ביתו כמו שעשה רבי שמואל שפירא. רבי שמעון הוא אותו רבי שמעון, השיב רבי יעקב מאיר, אבל רק בכוחו של רבי שמואל שפירא לפעול כך. מאותו יום הלך מצבה של הבת והשתפר. בני המשפחה כולה התגייסו לשיקומה. את את למדה לנוע כהלכה ולהתנהל בכוחות עצמה. כשמצבה אפשר זאת, נהיה רבי שמואל להוציא אותה מהמוסד הטיפולי החילוני ולהשיבה הביתה. עצם ההחלטה להחזיר את הילדה הביתה היה צעד אמיץ שדרש תעצומות נפש. למרות שהשתקמה, נותרה סיעודית בחלק מכריע מפעולותיה. בתנאים ששררו בירושלים של הימים ההם, כשהקיום היומיומי היה תלוי מנגד, דרש צעד כזה אומץ לב ותושייה נדירים. אבל מאותה שעה שיצאה מכלל סכנה ומכלל נכות גמורה, ראה רבי שמואל רק את עתידה הרוחני של ביתו. אסתר שבה הביתה והשתלבה בהדרגה במסגרות החברתיות בירושלים של מעלה. ברבות הימים הקימה בית מפואר בישראל עם הרב החכם רבי משה ליפקוביץ ממונסה. גם לאחר נישואיה ניצב עדיין חשש כבד שלא תוכל עוד להרות וללדת. בעקבות דברי טובי הרופאים שאין כל אפשרות שתזכה פעם לברי בטן, רבי שמואל ביטל את החששות מכל וכל. וכך היה אומר, כדאי הוא רבי שמעון גם למגר את החרדה הזו. כל הרופאים אמרו שאין סיכוי שיהיה לה אי פעם ילדים. ובכן, 13 ילדים שתלה מרת אסתר ובעלה בכרם בית ישראל. זכות רבי שמואל שפירא ורבי שמעון בר יוחאי תגן בעדנו, אמן.